אני מנהל שיחה עם הלל הזהרוב, אחד הציירי קירות המפורסמים והמצליחים ביותר פה בישראל. והיום אנחנו נדבר ככה שיחה קצת על עסקים. כן. על הגשמת חלומות, על איך אפשר לחיות מאומנות. השאלה נשאלת תמיד, האם אתה יכול להתפרנס מציור? האם יש לך פרנסה מציור? אז אני יכול, באמת מנקודת מבט אישית ובפרספקטיבה של הרבה שנים, שגם לי הייתה את הדילמה הזאת. הדילמה הזאת היא מהר מאוד התמוססה, כי הרצון שלי והחשק שלי ליצור אומנות גברו על כל הפחדים והחששות. ואני יכול להגיד לכם שבאמת הסובבים אותי לא כל כך תמכו בנושא הזה, שאיך תפרנס בית מציורי קיר. זה כולל את המעגל של המשפחה, חברים, שמוססתי אחד לאחד את כל הטענות שלהם, כל הפחדים שהם פחדים, הם ניסו להלביש את זה עלינו. זאת אומרת, הפחד של האומנים אולי היום, זה לא הפחד שלהם ממש, זה הפחד של הסביבה. אין סביבה תומכת. אין סביבה תומכת באפשרויות שלהם. יש איזושהי תפיסה חברתית. יש איזושהי תפיסה, לצערי, חברתית, שאי אפשר לחיות מאומנות. אז כמו שאמרתי, אולי אני הוכחה, חיה, לזה שכן אפשר להתפרנס מאומנות. אז היום אין להם ספקות. מה? היום כבר אין להם ספקות. היום ראו פרויקטים שאני עושה ולא, ופשוט היו עמומים. והם אמרו איזה טעות בכלל הייתה שניסינו לעצור אותך מלעשות משהו שאתה חושב. כי אז לא היו נוצרים הדברים האלה. לא היו נוצרים הדברים האלה. לכבות את נפש האומן קל מאוד. כי נפש האומן היא רגישה מטבעה. ומספיק שאתה מערער אותו במעט, אז אתה נגמר הסיפור מבחינתו. מספיק שאומרים לו, לא, אתה לא תתפרנס, מי ישלם לך, איך תעבוד כל יום, לא יהיה לך עבודה כל יום. הפחדים והספקות גם ככה קיימים, אז לתת פוש קטן זה מה שצריך. הפוש להוריד זה קל מאוד, קל מאוד. חלק מהעבודה היא לחזק את האומנים מנטלית. לחזק אותם נפשית, ליצור בהם, כוח רצון יש בהם, להגביר להם את גובה הלהבה. ואני יכול להיות, להגיד לך שאני מאוד גאה לראות היום בעידן הפייסבוק והאינטרנט, הרבה תלמידי שמתפרנסים, ומתפרנסים בכלל לא רע. וההתעסקות בצבע ובחומר וברצון לצייר, וברצון להתפרנס. לברוא איזושהי מציאות שהם באמת אוהבים אותה. לברוא מציאות שהם אוהבים אותה, ממש ככה, לברוא מציאות שהם אוהבים אותה, ושישלמו להם על זה אחר כך, זה מבחינתם ומבחינתי הדבר והנחת רוח הכי גדולה שיכולה להיות לי מהנושא הזה. זה משהו שמאוד קשור לאיך בן אדם עובד על עצמו ומנקה ומנטרל רעשים שקורים סביבו. אתה מנסה לנטרל רעשי רקע של אתה לא תצליח, אתה לא תצליח, איך תתפרנס מזה? איך תתפרנס מזה? נטרלתי את זה? נטרלתי את זה. אני לא דיברתי עם אף אחד כמה חודשים. כאילו, הייתי מרוכז כל כולי בלעשות את העשייה, וזה, אתה יודע, זה כמו להוציא כדור מילואה של תותף, ובום, אתה עף.